בפלמנקו. בערב של הפלמנקו. לא, זה לא... רוני, כמה מילי פתיחה הבאנו לה משהו. הבאתי לה איזה מתנה קטנה. אתה רוצה קודם לאכול? לא, בכלל לא. זה ככה עם הרגל? לא. היא לא ממהרת. הוא מסמן לאבי ואומר לו. אנחנו נמצאים איך נקרא לזה? כל הקהל עמד על השאלה. כל הקהל עמד, הרגלן היה בהלם ממנו. טוב, פני, לחץ לא יעד. איך אמר ראשי קודם כל אוכלים? בבקשה. רגע, רוברט יבוא. רגע, חכה. רגע, שר התיירות. שר התיירות שלנו. רגע, לא, הבעיה שהמאבטחים ברחו לו. הנה הוא בא, הנה הוא בא. וואי, מה שהם עשו לו עם המאבטחים. טוב, הקאנטרי של הלילה זה הקאנטרי של היום. רגע, אבי, עוד לא אמר. יש לו מאבטחת, לא מאבטחת. ישוע עמיד בחופשה, ודודו שלו בשלילה. חגירות. אבי היה מבצע, אתה לא זוכר. אתה לא יודע, יפה בקנין הייתה בקזינו והיא אמרה, המספרים בעברית. אני רוצה להרים לחיים, למיכל. מיכל בחורה נהדרת. מיכל נשמה טובה. אפילו שלא הייתה מראה לי את הנופים, הקול שלה הספיק לי. לחיים. לחיים. חבר'ה, באמת, קודם כל יש לי את הכיף, לחיים. באמת להיות נוכחת איתכם, כי היה לי כיף והצלחתם להחזיר אותי, אז שנמשיך לטייל, לעשות חיים, וליהנות, ובכיף, ושלא נהיה צמאים לעולם, ותמיד נבכה רק מבצל. חיים. וחברת גמא לקחה לנו את כל הכסף, נשארנו את הפרדים. רוני כבר מעכשיו מעביר את התקציב אליי ישר. אני מראה לי את האינטרנט, תראה מה מצב חשבון. אמרתי, תעשי העברה ישירות לגמרי. אני מכירה מה אני אסתכל? במשכורת שלי אפס. מיכל, באמת אנחנו גם, אני רוצה להגיד משהו. הביאו לכם טישו דרך אגב. אבל אני רוצה להגיד גם משהו. הביאו לך טישו, קטן עליך. קטן עלינו. העמותה שלי שתצא לדרך. באמת מיכל, אנחנו אוהבים אותך. תודה. עשית לנו 3 מחזורים, באמת. אני חושב הכי יפה. היינו בהרבה מקומות בעולם, אבל זה היה באמת טיול מאורגן שני בכל מקרה. יצאתי בו פעם ראשונה. אני מקווה שזה לא תהיה פעם אחרונה. והצטערתי שגיליתי לך שאני נשוי. פספסתי את הקטע הזה. אמרתי שבמיוחד שאשתי רשמה אותי ליולי. יצאתי בלית ברירה ועוד שילמתי כסף בכלל. עכשיו, וגם באמת כל החברי הוועד, אבי, אורלי ורוברט, באמת אוהבים אותה. תמיד, ובעזרת השם, אנחנו גם מתכננים עוד משהו. לא מגלים. לא מגלים, כי אנחנו לא יכולים לגלות, ואנחנו לא נשאר את בכיף. זה חיים. אני רוצה להגיד משהו. אני מדבר אחד הרגשתי ממיכל, שכל הזמן אמרה שאנחנו נגיע לדגל, אנחנו נמחא כפיים, ונמחא כפיים ונשאיר את התקווה. מה זה התרגשתי מיכל? חיכיתי לדגל.